מדי שנה כמעט מצהירים תלמידי י"ב במה שמכונה מכתב השמיניסטים על כוונתם לסרב לשרת בצבא מטעמים אידיאולוגיים. הניסיונות של המערכת לשפר את מעמדו של הצבא באמצעות סיפורי מורשת וביקורי קצינים בבתי הספר לא תמיד מצליחים אל מול תלמידים שחשופים לעובדות ודעות אחרות. בשבת העבירה קבוצה של כ-50 תלמידי י"ב את מכתב השמיניסטים 2014 לראש הממשלה. רוב מקרי הסרבנות האידיאולוגית הם של צעירים שהמחיר אותו ישלמו בסביבתם אינו גדול, מעין פריבילגיה השמורה לחלקים באוכלוסייה. אבל לא רק. לפי נתוני הצבא, אחוזי הגיוס הולכים ויורדים, וביניהם אלה הנפלטים מהמערכת מסיבות כלכליות חברתיות ללא הילת הסרבנות ההירואית. הם שמשלמים יותר מכולנו את מחיר העיוות של החברה הישראלית המגויסת.